אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון. ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני, ואלה מסעיהם למוצאיהם. הרבה מהמפרשים מדברים, מה זה ויכתוב משה, אלה מסע בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם, ואלה מסעיהם למוצאיהם. דיברנו על זה בשנים שעברו. אשתדל להביא מן החדש, בעזרת השם. אלה מסע בני ישראל. לכאורה, מה זה אשר יצאו מארץ מצרים? מי לא יודע שהם יצאו מארץ מצרים? ודאי, כולם יצאו מארץ מצרים. מאיפה יצאנו? ממצרים. ביד משה ואהרון. ודאי שהם יצאו ביד משה ואהרון. מישהו יש לו ספק? מי עשה את העשר מכות? משה ואהרון. ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם. ודאי שזה היה על פי השם. על פי השם יחנו, על פי השם יישאו, בעלות הענן יישאו, בעריך הענן, אז ינוחו, יחנו שם ימים רבים. הכל היה על פי השם. מה התוספת החידוש כאן? אז ראיתי שהמדרש בפרשת בו מביא על הפסוק, וידבר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים למור. החודש הזה לכם ראש חודשים. מדרש חדש. המדרש רבה אומר, אמר להם הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, החודש הזה לכם. אני חיפשתי זכות לגאול את עם ישראל, אין להם זכויות, ככה אומר המדרש. אין להם זכות שבזכות זה אני אגאל אותם. רק אתם, אתם הזכות שלהם. אז בשבילכם אני גואל אותם. וידבר השם אל משה ואל אהרון, החודש הזה לכם. תדעו לכם, כל מה שיהיה פה החודש הזה, הצ'פחות שהמצרים יקבלו, זה לכם, זה בגללכם, בזכותכם. זה דעה אחת. רבי מאיר אומר, גם זה לא עזר. משה ואהרון יכלו להציל את עצמם. אבל להציל את כלל ישראל, עם כל העבודה זרה שהיה להם ועם כל הזה, זה עדיין לא מספיק. אז מי כן, איך נגאל אותם? אומר רבי מאיר, לי, בזכותי, זכות, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, הזכות שלי. אין זכויות. כל מה שאתם נגאלים זה בגלל כבוד השם שמחולל בגויים. עם ישראל, אלה הבנים של הקדוש ברוך הוא, והם הולכים בגלויות, הם הולכים נטמעים בין הגויים. לא מוצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, אני צריך אותם חיילים שלי שיהיו שלי, אז אני מוציא אותם. אז כל זה בזכותי. ככה רבי מאיר אומר. זה הפסוק רמז כאן. אלה מסע בני ישראל. תדע לך איך הם יצאו מארץ מצרים? איך ניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי? עלה לו עבודה עבודה זרה ועלה לו עבודה עבודה זרה. אז בזכות מה הם נגאלו? אמר שתי תשובות בדבר. אחד, ביד משה ואהרון. היה להם שם את משה ואהרון. אז בזכותם הקדוש ברוך הוא גאל. אבל משה, כשהוא בא לכתוב את זה, אז מה הוא יגיד? אני גאלתי אותם, אני עשיתי את זה. ויכתוב משה, כשמשה כתב, אז הוא אמר, זה על פי השם, ויכתוב משה את מוצאיהם. זה בזכות השם, לא בזכותי. יש משה ענב מאוד מכל האדם. אני אין לי זכויות מספיק. אם אין זכויות, גם לי אין זכויות. אני הייתי נשאר איתם שמה. זה הכל ביד השם, על פי השם. יש במדרש, על הפסוק אלה מסע בני ישראל, הדאוד הכתיב, נחית כצאן עמך ביד משה ואהרון. המדרש בדרך כלל מביא איזה, כשהוא אומר, הדאוד הכתיב, כאילו זה מה שכתוב, נחית כצאן עמך ביד משה ואהרון. כשהוא אומר הדאוד הכתיב, הוא מתכוון לפרש כאן את הפסוק. מה המדרש התכוון לפרש פה? נחית כצאן עמך ביד משה ואהרון. מה חידש הפסוק בתהילים, נחית כצאן עמך ביד משה ואהרון, שהפסוקים פה לא כתבו? אמר, אלה מסע בני ישראל אשר יצאו ביד משה ואהרון. אומר המדרש, זה נחית כצאן עמך. כשקוראים את הפסוקים פה, אז מסתכלים, ויסעו בני ישראל מרמסס, ויחנו בסוכות, ויסעו בסוכות, ויחנו בעתה, ויסעו בעתה, ו-42 מסעות. ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו. לבעל קורא זה קל, נכון, אביאל? בלי טעמים, יש ככה, סע מהר, יש לך חצי פרשה כמעט, קצת פחות, שאתה רק קורא ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו. ראשון שני. כל השני זה עד, יש אמנם, אומרים, הצרור המור מביא, רבי אברהם סבא, לא לעצור בכלל בתוך המבית מסעות. המשנה ברורה מביא את זה. למה? בגלל שהמבית מסעות האלו, זה, יש בזה רמזים גדולים. אז לא לעצור באמצע, צריך שיהיה הכל ברצף אחד. פה ככה עושים? גם יש מצליח.
לא, אני יודע, או שהעוצרים. טוב, לא משנה, בכל אופן. מנהגים? כן. מנהג יותר טוב לקרוא הכל. ככה הוא כותב. יש, ויסעו מאלים ויחנו על ים סוף, איפה שהעוצרים ביום שני. אז ביום שני זה לא חוכמה, כי ביום שני לא קוראים את הכל. מספיק לקרוא רק 9 פסוקים. אבל בשבת, אז יש כאלה שעוצרים כאן, איפה שכתוב כאן שני בחומשים, מופיע השני, אז עוצרים שם. וללוי קוראים עד סוף המחנות, עד ויחנו על הירדן, מבית הישימות עד אבל השיטים וכו', עד שם. אבל טוב, בכל אופן, כשקוראים ככה את המסעות, ויסעו ויחנו ויסעו ויחנו, אז אתה קורא את זה ככה מהר, אתה לא חושב בכלל שהיה תועלת, אתה לא יודע מה הם עשו שם בכלל. אבל כשרועה לוקח את העדר שלו ומוליך אותם ממקום למקום, אז הצון, הם אוכלים שם, בכל מקום שהם הולכים, אז הם אוכלים, הוא לא לוקח אותם סתם. כאן בא המדרש ואומר, אתה חושב שכל המסעות האלה זה סתם, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו. נחית כצון עמך ביד משה ואהרון. הם הלכו כמו צון, כמו הכבשים שהם הולכים, וכל מקום שמוליכים אותם, אז יש תועלת בהליכה שלהם, זה לא סתם הולכים, אין הליכה סתם. רועה, אם הוא רוצה ללכת לטיול, הוא לוקח את עצמו לטיול בלי הצון. אם הוא לוקח את הצון, זאת אומרת שיש תועלת בהליכה הזאת. ככה גם הקדוש ברוך הוא שהוליך אותם ממקום למקום, אל תחשוב שהיה פה סתם שהוליך אותם ממקום למקום. היה תועלת בכל מקום ומקום שהוא הוליך אותם, גם אם אנחנו לא יודעים מה התועלת, אבל ודאי שהייתה תועלת. והביטחון האמיתי שדוד המלך דימה אותו והמשיל אותו, זה ימשיל אותו לרועה והצון. השם רועי לא יחסר. איך הוא רצה להמשיל מזמור לדוד? השם רועי לא יחסר. חיים וולוז'ין מביא בפירוש רוח חיים. אומר, הביטחון האמיתי המשילו דוד לצון, אשר כל מחסורם הוא על הרועה, ואין איתם יודע עד מה, כן ישליך האדם יהבו על השם בביטחו, כי הוא יכלכלהו. וזהו שאמר דוד, השם רועי הוא אליי, כרועה לצון, אזן אותם. ואם כן, לא יחסר. אבל הרי לפעמים, או הרבה פעמים, נראה לי דבר שהוא נגד רצוני. זה לא עולה בשווה עם מה שאני רוצה. אז הוא אומר, להמשיל לו מהצון, שלפעמים הכבש רוצה ללכת, להתקדם הלאה. והרועה יודע, אם אתה תלך, שם יש קוצים ודרדרים, אין לך אוכל. פה תשב פה, אז הרועה מרביץ את הצון, בנעוד דשא ירביצני. אז אם יש לו ראש כבש, אז הוא חושב, זה רשע הרועה הזה. למה הוא לא נותן לי להמשיך? אני רוצה ללכת. והרועה יודע, הוא רואה מה יש בהמשך, שם אין דשא. פה יש דשא, בנעוד דשא ירביצני. אחר כך, אחרי האוכל, אז הכבש עייף. אז הכבש רוצה לרבוץ. ואז הרועה, עם המקל עושה לו, נו, צע כבר. הכבש אומר, זה רשע. וקודם שרציתי ללכת, הושיב אותי. עכשיו אני רוצה לנוע, מוליך אותי. והרועה יודע, שם יש מי מנוחות, שם יש מעיין של מים. תתקדם קצת אחרי האוכל, תשתה, תרווה את הצמאון שלך, שם תנוח. על מי מנוחות בנעוד דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני, ומוסיע אותי הלאה, מוליך אותי הלאה. אז הוא אומר, ככה דוד המלך אמר, השם רועי לא יחסר. אז גם אם אני לא מבין, אם אני מגיע למדרגה כזאת, אז גם כי אלך בגצל מוות לא יראה רע, כי אתה עימדי, אני יודע שאין לי שום רע בעולם. אני כמו הכבש ואתה הרועה שלי, ואתה יודע יותר טוב ממני מה טוב לי ומה לא טוב לי. איך אני אחליט מה טוב לי? מי אמר לך מה טוב לך? ילד שרוצה לרוץ לכביש, והוא ילד קטן בן שנתיים, ואמא שלו תופסת אותו חזק, הוא אומר איזה מרשעת, מה אמא שזיקה לי כוחת ביד כואב, זה כואב לי. מה יותר טוב שהוא ירוץ לכביש, השם ישמור, זה יכאב לו פי כמה. וגם להורים שלו פי כמה. ככה דוד המלך אמר, אז גם כי אלך בגצל מוות לא יראה רע, כי אתה עימדי. ולהפך, שבטך זה השבט, זה המקל, ומשענתך הם הינחמוני. אני יודע, זה ינחם אותי שאני יודע שזה ממך. שבטך ומשענתך, לא אמר סתם שבט. אם אני יודע שזה ממך, אז הם הינחמוני. זה מה שהתורה מלמדת אותנו. אלה מסעי בני ישראל, הכל על פי השם. תדע לך, יש הרבה מסעות, הבן ישחי אומר, על הפסוק בתהילים, מהשם מצעדי גבר קוננו ודרכו יחפץ. לפעמים אדם נוסע לאיזה מקום, הולך, נוסע, קרה לי פעם כזה דבר, נסעתי, כמה שעות, הייתי צריך לנסוע מהישיבה, מירושלים לבני ברק, מבני ברק, לא זוכר לאיפה, לתל אביב, נסעתי,
צריך לחכות לאוטובוסים, מאוטובוס לעוד אוטובוס פנימי, ועוד אוטובוס פנימי. ועד שאני מחכה בתור, מחכה בתור, אומרים לי לא, אין פה כלום. הייתי צריך לחזור בחזרה. אמרתי, ריבונו של עולם, בשביל מה באתי? ואז בדיוק באותה תקופה ראיתי את הפירוש הזה של הבן ישחן. מהשם מצעדי גבר קוננו ודרכו יחפץ, אומר הבן ישחן, יש פעמים שהקדוש ברוך הוא מוליך את האדם לאיזה מקום, לא בשביל מטרה מסוימת, הוא לא צריך שתעשה שם משהו. ודרכו יחפץ, הוא צריך שתעבור בדרך, את ההלוך חזור שלך הוא צריך. אבל לא עשיתי פה כלום. אני צריך את הדרך שלך, למה? אחרי 120 יסבירו לך, אולי תבין לבד. ודרכו יחפץ, הוא צריך רק את הדרך, לא צריך שתעשה שם משהו. מהשם מצעדי גבר קוננו. אם האדם יודע באמת שהכל מסובב מלמעלה, הלוך, חזור, לא עשיתי פה כלום, סתם שרפתי יום, לא שרפת ולא כלום. הכל מישהו סיבב לך את זה ככה. שמעתי מרבי למלך בידרמן, הוא משפיע ידוע שיהיה בריא. מעשה שהיה בשבת האחרונה, בדיוק לפני שבוע, הוא היה בלונדון. הוא מספר שיש שם איזה יהודי, שם הרי השקיעה מאוחרת מאוד. שקיעה, צאת הכוכבים, זה בתשע, עד שהם יכולים להתפלל ערבית ועד ש... אז יש שם מניין שעושים אותם בפלג המנחה, בשעה שש כבר מתפללים מנחה ומתפללים קבלת שבת וזה מניין ראשון, וככה לא צריכים לחכות לזה, מניין אחרי זה, כמו שעושים פה, רק שם זה מורגש יותר, פה השקיעה, זה פספוס של שעה, זה לא נורא כל כך, אבל שם זה מורגש, בפרט שיש לך ילדים קטנים, זה קשה מאוד, האישה עייפה, הגבר עייף, קשה. יש שם איזה יהודי, יהודי יקר, מי שמכיר את היקים, אתה יכול לכוון את השעון לפי, לפי הפגישות שלהם או לפי ההופעות. אם הוא רגיל לעשות איזה משהו בשעה מסוימת, תסתכל על השעון וזה, תכוון את השעון שלך לפי השעה שהוא יוצא. אם הוא רגיל בשש וחצי, היהודי והיקי. עוד 15 שניות נתחיל את החפירה. כן, ככה זה, היקי. אלה מסודרים מאוד. יש יהודי יקה שם שגר בשכנות, יש לו וילה, וילה לידו גר שם איזה גוי, שכר את הדירה ממישהו, אותו הגוי, ואותו גוי היה צריך לעזוב ביום חמישי את הדירה. בדיוק לפני שבוע היה צריך לעזוב את הדירה, אבל הוא לא מצא דירה, דיבר עם בעל הדירה שלו, תן לי ארכה של זמן, אמר לו בסדר. עכשיו הוא יודע, הגוי הזה, לפעמים רגילים לקרוא לו לגוי של שבת, היהודי רגיל לקרוא לו, אם הוא צריך משהו, קופץ החשמל. אז היקה בא לה, הגוי בא ליהודי היקה, הוא אומר לו, תראה, אני הייתי צריך מנם לעבור, אבל עדיין השבת אני עדיין פה. אם אתה צריך משהו, אני לרשותך, אתה יכול לבוא לקרוא לי, בסדר, אני זמין. טוב. היהודי היקה הזה אומר, אני לא יודע להסביר, אבל באותו יום שישי הוא רגיל להתפלל במניין המוקדם בשעה שש. באותו שבוע הוא פספס את המניין, לא יודע מה שקרה, הוא פספס את המניין. והוא הצטער נורא, איך זה, אני כל הזמן חייב להתפלל במניין הזה. עכשיו צריך לחכות למניין השני, זה יותר מאוחר. טוב, אין מה לעשות, את המניין הוא פספס, להתפלל יחיד הוא לא התפלל. חיכה למניין השני, זה לחכות למניין השני. אחרי שהוא חיכה למניין השני, אז כשהוא בא לבית, אז אשתו אומרת לו, מה דעתך שאנחנו נלך להגיד שבת, נגיד שבת שלום להורים שלי? הוא מסתכל על השעון, ככה אנחנו אחרי איחור וזה עוד, עכשיו נלך להגיד שבת שלום ועד שנחזור, אבל טוב, האישה מבקשת כיבוד הורים, יאללה בואי נלך, ויסעו ויחנו. אז הם הולכים, הולכים להגיד שבת שלום ועולים, ואני לא יודע כמה זמן זה לוקח, והם יורדים וחוזרים הבית, וכמה אתם מבינים, אם רק בשעה תשע זה צאת הכוכבים, שם הם כבר ראו את הכוכבים בלי שהם יצאו, כבר מחכים. טוב, מגיעים לבית, ויושבים לאכול את הסעודה, והשלום הלחם, וכל הפזמונים שם, וכשהם סיימו וברכו את ברכת המזון, אז הוא אומר שהם הריחו ריח נורא מאוד מהמטבח. אז הם ניגשו, הם ראו שכל הכבל שם נשרף, והפלטה כאילו התחיל שם לבעור, והמטבח, הוא אומר, זה צמוד לדלת של הכניסה. לפי השעה, לפי השעון של היקים, אז בשבת רגילה הם צריכים להיות כבר רדומים על מיטתם, ואם היה מנהג שלהם כמו כל שבת, את הקידוש הרבה של שבת בבוקר הם היו עושים כבר בישיבה של מעלה, הם לא היו עושים פה.
בגלל שהכל כבר היה נשרף, והשם ישמור, לא היה שייך בכלל לצאת מהבית. אז הוא אומר, תראה מה זה, הקדוש ברוך הוא עיקם את הגוי הזה, שלא יעבור דירה. הוא מיד כשראה שזה נשרף שם העירייה, רץ, כבר היה מאוחר בלילה. הלך, דפק לו, העיר את הגוי, בוא תחבל לי, אני פה עם זה נשרף. הוא אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא סידר לו, שהוא לא ימצא דירה, יתעכב שם עוד שבת אחת תישאר, הוא יפספס את המניין של שש, ילך למניין השני, אשתו תגיד לו בוא נלך לאבא ואמא להגיד להם שבת שלום, וכל זה בשביל לגרור אותם, שכשהחוטים יישרפו, אז הם עדיין יהיו ערים, ועדיין לא זה, ואז הוא יוכל ללכת ולדפוק לגוי ולהעיר אותו. זה, נחית כצאן עמך, הקדוש ברוך הוא מתנהג אלינו כמו הצאן, הרועה יודע מה טוב לצאן, מה לא, מעכב אותך פה, מעכב אותך שמה, כי הוא רוצה לטובתך, זה עם השם רועי, לא יחסר, מה אתה דואג? איפה שנעוד דשא ירביץ אותך, על מי מנוחות ינעלני, זה הביטחון האמיתי שהאדם צריך לדעת ולהכניס את זה, בגלל שהאדם חי כל הזמן במבחנים ומנסים אותו. דוד המלך אמר, השם צדיק יבחן, ורשע ואוהב חמאס, שנאה נפשו. הרבה פעמים אדם רואה, הקדוש ברוך הוא מנסה אותי, בוחן אותי, לא תמיד הוא מבין אם זה ניסיון, ואז הוא שואל את עצמו, רגע, למה, מדוע הדרך רשעים צלחה? גם ירמיהו שאל, מדוע הדרך, תראה הבן אדם הזה, אין לו שום ניסיונות, אין לו כלום, למה דווקא אותי? השם צדיק יבחן, תדע לך, הקדוש ברוך הוא רוצה לבחון אותך, כמה אתה עומד באמת במבחן האמונה, כמה אתה מכניס באמת את האמונה הזאת לבפנים, ואתה חי עם האמונה הזאת, זה לא כאן, זה עם הרבה, אבל השם צדיק יבחן, עד רבה, מי הקדוש ברוך הוא בחן? את תרח, העמיד לו 10 ניסיונות, או את אברהם אבינו? אברהם אבינו העמיד לו 10 ניסיונות, ובזכות הניסיונות האלו, איך אומרים, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו? בזכות המאכלת מאכילה את בניו ובני בניו עד סוף כל הדורות. עדיין אנחנו אוכלים פירות ופרי פירות מאותה זכות של המאכלת. מהניסיון ההוא של אברהם אבינו עדיין אנחנו אוכלים פירות ופרי, איך זה? בזכות הניסיון שאדם עומד, אז הקדוש ברוך הוא משפיע עליו עוד שפע, עוד ישועה ועוד ועוד. ככה זה להכניס את זה, לדעת גם בעניינים של הפרנסה, חובות הלבבות מביא, שהאדם צריך לדעת. שמה שנקצב לאדם, הוא אומר, כל גרמי השמיים, ככה הוא אומר, כל מערכות הכוכבים והמזלות, וגרמי השמיים לא יכולים להוסיף לך לירה אחת על מה שמגיע לך, ולגרוע ממך על מה שנקצב לך. לא יכולים כל גרמי השמיים, יעשו ירד יעלה לשמיים וירד לירח, פלוני לקח לי, הוא קיצץ לי, הוא עשה לי, הוא בובה קטנה, הוא לא יכול לעשות כלום. גם השמש והירח והכוכבים והמזלות לא יכולים להוסיף לך או לגרוע לך. אדוני, מה שנקצב לך, זה מה שאתה תקבל. מה שלא נקצב, לא תקבל. איך אומרים? היה פעם אחת איזה בן אדם אחד, היה פתי כזה, הלך לדואר, ואז הוא רואה שמישהו מוציא 20 שקל, נותן לה פקידה שמה, והיא מוציאה לו חבילה כזאת גדולה. מה? תסתכל על מה שהוא פותח, הכל טוב מצרים שם, הוא מוציא מהחבילה. כזה שווה רק 20 שקל. הלך, קיבץ נדבות שם בשטיבלך, אסף 20 שקל, בא לפקידה, נותן לה 20 שקל, אומרת לו, מה אתה רוצה? אני רוצה חבילה כזאת, כמו שנתת לו. אמר לו, טיפש שכמוך, מה אתה אומר שב-20 שקל מקבלים חבילה? ה-20 שקל זה רק דמי משלוח. את החבילה שולחים לך מארצות הברית, ממקסיקו, מחוץ לארץ שולחים חבילות. אתה בא מקבל 20 שקל. הפרנסה שנקצב לאדם, זה מה שמשלוח זה מלמעלה. כל העבודה שאתה עובד זה הדמי משלוח, זה ה-20 שקל, זה ה-30 שקל. זהו. לא יוסיף עוד, איך אומרים, במקום להזיע, וזה את הפך, תאכל לחם, להזיע על הכללה. אדם יזיע בברכה, יש לנו את הברכה הזאת, עץ חיים היא למחזיקים בה. ואם יש תורה, יש קמח. זה המבחן שלנו, לדעת שכל המסעות האלו וכל הדרכים שהקדוש ברוך הוא מנהל ומנהיג את האדם ומוליך אותו ממקום למקום, ואדם לא מבין למה הלכתי לפה ולמה נגרם לי פה ולמה פה איזה עומת נפש ואיזה צער, הכל זה ככה מחפר לאדם, הכל זה לזכך את האדם. יש בספר צרור המור, הוא ממגורשי ספרד, הוא כותב, נראה שנכתבו בכאן אלו המסעות בשם השם להשרישנו שורש וביטחון גדול בגאולה העתידה, ובעניין הצרות העוברות עלינו לחזק ידיים רפות, לפי שהשם צפה ומביט עד סוף כל הדורות וראה הגלויות שיעברו עלינו, ובפרט הגלות הרביעי החזק, וכתב אלו המסעות להבטיחנו ביטחון גדול וחזק, אף על פי שנעבור צרות רבות ורעות,
השם יחיינו ויוציאנו מגלותנו, כמו שהוא עשה ביציאת מצרים, שהיו מעונים כמה שנים בעבודת פרך. בכל זאת הקדוש ברוך הוא שלח להם את משה ואהרון והוציא אותם. אז הוא אומר, כמו שישראל, אפילו שלא היו ראויים לצאת ממצרים לפי מעשיהם, ככה יהיה בגאולות העתידות, שישלח להם מושיע ורב להושיעם, ובפרט בגאולה הרביעית. זה הגאולה שלנו שאנחנו מחכים, והוא יגאל אותנו על ידי שני משיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, והוא יחיש לגאול אותנו גאולה שלמה במהרה בימינו אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בלי נדר מעזרת השם, השיעור כרגיל, אנחנו הקדמנו אותו ברבע שעה, משמונה ורבע עד תשע ורבע. היום היה קצת חריגה של כמה דקות, אז אנחנו חרגנו קצת. אבל בדרך כלל שמונה ורבע עד תשע ורבע, תשע ורבע ערבית, בסייעתא דשמיא התחלנו מסכת חגיגה. כל הקודם זוכה, טוב אחרי דבר, מראשיתו. אם הראשית טובה, מסכת לא ארוכה. אפשר לזכות, לקנות את המסכת הזאת. זכו ואימצו. Thank you.